מתחילה, שחקנית מתפשטת, היא משחקת סיפור חזק. בין אצבעותיה היא נוטלת לסיגריה ושואפת לאט לאט. אל סוס ערבי מגיע טורקי, נראה משגע, בטח הוא יודע, סיגריה כבויה בין ספטותיו, לקחת אותה בזרועותיו. שוב אותו סיפור חוזר, תמיד זה משהו אחר, זרוק אותה ולא לראות, לא לרצות, כן לא לרצות. את מדברת סיגריה, סיגריה, מה את לא רוצה? סיגריה, מה את עושה? מאשלת, מה את מדברת? סיגריה, מה את מקטרת? סיגריה, מה את לא רוצה? סיגריה, מה את עושה? מאשלת, הוגה פילוסוף, יושבת כותב על למה וכמה ולמה ואיך. כתוב בספרים שזה חלק מזה, אז הוא לוקח סיגריה בפה. מלחין צרפתי שמלחין יצירה, רוקי שמנגן על גיטרה זולה, רוצים קצת השנה בשביל אווירה, אחרת הם יאמרו שום דבר לא בא. שוב אותו סיפור חוזר, תמיד זה משהו אחר, זרוק אותה ולא לראות, לא לרצות, כן לא לרצות. את מדברת סיגריה, מה את מקטרת? סיגריה, מה את לא רוצה? סיגריה, מאשלת, מדברת סיגריה, מה את מקטרת? סיגריה, מה את לא רוצה? סיגריה, מה את עושה? מאשלת, אז יש לי משהו לומר לכם, זה לא חדש, אני החלטתי להיגמם מזה ודי. נמאס לי כל בוקר לקום ולהשתעל, אני הולכת למצוא לי תחביב אחר. מה את מדברת? סיגריה. מה את מקטרת? סיגריה. מה את לא רוצה? סיגריה. מה את עושה? מפסיקה. מה את מדברת? סיגריה. מה את מקטרת? סיגריה. מה את לא רוצה? סיגריה. מה את עושה? מפסיקה. מה את מדברת? סיגריה. מה את מקטרת? סיגריה, מה את לא רוצה? סיגריה, מה את עושה? מפסיקה, מה את מדברת? סיגריה, מה את מקטרת?